אני מעריצה שלך, אני רוצה, רגע, דביק, רגע. זה הספר הראשון עוד. קניתי, לא קיבלתי, ויש לי חתימה של נטלי לוין, שגם היא תתארח באחת התוכניות, ואני חייבת הקדשה שלך, את לא יוצאת בלי זה, והבנתי שיש ספר חדש. נכון. אותו אני כבר לא אקנה, תביא לי באמת. אז אנחנו הולכות להכין בראוניז ועוגיות שוקולד צ'יפס באותו מתכון. ביחד, חשבתי... דברי אליי. איך אפשר לעשות משהו מושחת עוד יותר מושחת? כן. כך. וגם יש הרבה פעמים אנשים שפשוט אוהבים בראוניז ואוהבים עוגיות שוקולד צ'יפס. מעניין מי האנשים האלה. ואז למה צריך לבחור בעצם? אני... אם אפשר לשלב. אני אוהבת את הכיוון שזה הולך אליו. אז מתחילים, כמו כל עוגיות שוקולד צ'יפס טובות, מלהקרים חמאה וסוכר, אבל אני הכי עצלנית. יש. ואני מבטרת על המיקסר. אני מתה עליו, אבל כאילו בשביל עוגיות לא תמיד בא לי ללכלך אותו. וגם ככה אנחנו מלכלכים די הרבה כלים במתכון הזה, אז אמרתי, אני אנסה לראות איך אני מצליחה בלעדיו, והצלחתי. כן? יצא טוב. ידנית? עם הטרפה ידנית? בדיוק. אז החמאה צריכה להיות רכה ממש. נכון, נכון. אז ממש, וקצת יותר התעמלות, מזיעים. את עושה? את מתאמנת וזה? טיפה, טיפה. רק מה שחייבים. לא עושה כלום. לבן בינתיים. סוכר וחמאה. ועכשיו קצת עבודה. כן. שוב, באמת, אם מישהו לא בא לו על לחלקות את ה... עכשיו זה לוקח בערך דקה, נגיד. מרשה להעמיס? את החמאה? לא, לא להעמיס, אני מרשה מיקס. את מרשה להעמיס? לא, אני אגיד לך למה, כי זה משתנה. השאלה אם אפשר להעמיס את החמאה. אני עוד מנסה, אולי התשובה תשתנה. כי אני מרשה. אני אגיד לך, כן, גם בעוגיות שוקולד צ'יפס את ממיסה. אז יוצא קצת יותר, כאילו, למצוא את הצפצפת שטוחות, אבל אם זה שכבה מעל בראוניז, מה אכפת לך? קודם כל, אם את מרשה, אז סבבה. כן? כן. את מאשרת. אז בואי תסבירי לי, את כאילו, למה תמיד מדגישים בכל המתכונים האלה? מה שאת עושה עכשיו, את מכניסה אוויר לחמאה. הסוכר פוצע את התאים ומכניס אוויר והערבוב עצמו, את מעבררת את התערובת. יש סודה לשתייה שגם תכניס לנו אוויר, נכון? אולי גם אבקת אפייה ב... יש. אנחנו מערבבים ביחד. אז זה לא קריטי שייכנס אוויר בשלב של החמאה. בעוגות פחושות אי אפשר לוותר על זה, אבל בעוגיות הן יוצאות יותר שטוחות. הן יוצאות קצת פחות יפות. אם אני אמיס לחמאה, הן יוצאו יותר שטוחות? כן. אוקיי. כן. את יודעת שאני בוחרת מתכון לפי איך שהוא נראה. בגלל מה? זה הרי לפני שהאינסטגרם ניהל את החיים שלנו. אז למדתי תקשורת חזותית בבצלאל. את היית מעצבת שמלות קלה? אני מוסיפה לך מלח. כן, בכיף. שיתערבב טוב. יש משהו שהוא קצת דומה, כי זה התעסקות באסתטיקה. נכון, נכון. אבל זה אחר, גם... פה את מדברת עם קערות, ושם זה יותר להלביש. ו... כי אז בעצם למדתי תקשורת חזותית, אז בעצם המראה החיצוני, החזות של הכל. תמיד כן. ידעתי שגם שפתחתי את הבלוג, וגם עוד לא צילמתי, כן. וגם עוד לא בישלתי. פשוט. אז מה, באיזה בדיוק. קטע? אז כן, אז הייתי במין חופשת לידה כזה, סגרתי את החנות שמלות. כן. ואז נולד לי הילד הראשון שלי, ופתאום לא היה לי למה לחזור. יפה, את... נכון, בניל וביצה. מתכון, נכון. אוקיי, מתכון שאת יודעת שהוא מאלף בטעם שלו, לא יפה. את מכינה, את מצלמת, מכינה ולא מצלמת. תמיד אני אומרת לאנשים שהטריק של צלמי אוכל, במלוח זה פטרוזיליה ופלפל שחור. כל דבר שתזרקי עליו, כאילו יוצא לך עוף מהתנור ואת כזה, לא בא לי לצלם את זה. פטרוזיליה, פטרוזיליה, קצת שמן זית שיבריק. שמן זית להבריק. והטריק של הקונדיטורים זה כמובן אבקת סוכר. פשוט... באמת? ככה? זה מה ש... שוקולד נוזל, ו... זה תמיד נראה טוב, לא? אליפות? עוגה פחושה, סתמית. תראי, זה כמו שתשאלי אם איפור עוזר לכל אישה. לא, אבל... לרוב כן. לא, אבל הרבה שואלים אותי, באמת, איך לצלם עוגת בננה הכי מכוערת, נכון. פשוטה. אני, נגיד, תמיד אומרת לאנשים, לשים פרוסת בננה מלמעלה כזאת יפה, או עיגולים. כן. זאת אומרת, שואלים אותך יכול... את הדברים כן, האלה? כן, ממש. יש לך גם קורס שהוא אונליין, נכון? שבעצם את לא עם אנשים, אבל את מלמדת את כן, כל מה שאת נכון. יודעת, באווירה מהממת. אז באמת כל הטיפים האלה נמצאים בקורס הזה. אפשר לעבור לקמח, yes. הפקת תפייה והפקת סודה, נכון? איך הגיע הרעיון לקורס? של... דרך אגב, עשו שפיות כן? של החיים. כן, אני לרשותך היום. עכשיו הקורסים אונליין האלה זה קטע, כולם עושים, כאילו. כן. אבל שלך, ראיתי אותו, הוא והוא... עול, כאילו, כעיקרון אני... קודם כל, הוא מצולם, זה ממש כמו הקורסים בחו"ל, זה נראה כמו תוכנית טלוויזיה, זה מושקע ברמה מטורפת. תודה. מטורפת, זה נורא נורא ברור, ובשבילי קורסים כאלה הם... הם יותר טובים באיזשהו מובן מלבוא אלייך הביתה, כי אם אני באה אלייך הביתה ולומדת סדנה, אני שוכחת אחר כך, אני מצלמת ואני לא מסתכלת על זה, הם מסתירים לי, אני לא רואה יותר מדי מקרוב. דברים אחרים משיחים את דעתי. אפילו יותר גדול. באמת? כאילו כזה צ'אנקים כיפים כזה. יאללה, להרגיש. מהמם. תשמרי לנו קצת לקישוט, בדיוק, אז תוכל לשים את הרוב. מעולה, אני מוסיפה לך. כן. ושוקולד, כמובן. כמעט פוס, שכחנו איזה משבר. פוס של שוקולד. זה שוקולד 60% מתוקי קקאו. עדיף. אני מפנקת את האורחים שלי. וואו, איזה ריח משוגע. מדהים.
מדהים. אז אם בא לך למדוד כוס... לא בא לי למדוד, בא לי לשים ככה, אבל אני אמדוד. לא, לא, אני אמדוד. אני היום ממושמעת. אבל זה... פינק. כן, פינק. שכחת לאן הגעת, חמודה. שאני רוצה להקריא משהו שמצאתי בראיון, שחיפשתי על מה נדבר, כי אנחנו לא הכרנו ממש. אוי ואבוי, בואי נראה. שאלו אותך, מה האוכל היחיד שלא תוכלי להסתדר בלעדיו, שאם את הולכת לאי בודד, זה מה שאת אוכלת כל החיים? מה ענית? אורז מלא. וזה היה אחרי שהזמנתי אותך, אז לא יכולתי לבטל. את מוכנה להסביר? זה לא היה אחרי שהזמנת אותך. אורז מלא? לא, לדעתי זה רעיון ישן. אבל אני כן אוהבת אורז. זאת אומרת, אורז זה החיים שלי. לא, שוקולד זה החיים שלך. את התבלבלת. תשקרי, כאילו זה בסדר, לא, זאת טלוויזיה. את יודעת מה, אם עכשיו נגיד את שואלת אותי, ברגע זה מה לא הייתי לוקחת? כן. אז זה לחם. בואי נמשיך עם הבראוניז, אנחנו צריכים עוד שוקולד. שוקולד, חייבים. זה פשוט לא היה פה מזמן שוקולד. לא, זה אחד המתכונים, אין לתאר. וואו. כל פעם מה? שאני רואה חמאה בסופר, כן. תרגישי חופשי. נו, כן, אני מרגישה כמו שאת רואה. מדהימה. אז בפולסים באמת, את שמה ככה. דקה. תאשימי אותי אם חשבתי אם זה לא יצליח. את שוברת לי את כל המוסכמות תקשיבי, שאני מכירה. אני קודם כל אני התחלתי כזה עושה 20 שניות. כמוך, אני התחלתי כהופעה ביתית, אני קוראת לעצמי הופעה ביתית משוכללת, אין לי קונדיטוריה, אני לא באמת מייצרת קינוחים בכמויות, אבל כמו שאת גדלת בצילום ולימדת את עצמך כל מיני פטנטים וטריקים, אני ככה באפייה. אז פעם אחת אמרתי, די עם הפולסים האלה, נשים דקה, נראה מה יקרה. לא נשרף, סבבה. ככה לומדים. אני אורחת. ככה לומדים. לא היו שמלות שהתבאסת עליהן ובסוף גזרת. לא, הוא שר, אני שיר. אני אגיד לך מה הבעיה, שאני הופעה בלילה לפעמים, ואז הוא מחליט לשים לי את האוטוגלידה הזה. ממש. הכי מגזים. נחמד. גם המכונות כביסה היום מתחילות לשיר שירים. אני לא עושה כביסה, זה לא בחוזה שלי, חמודה. בשביל זה התחתנתי. מה הם עושות לך מכונות כביסה? לא, אצלי הוא רק מקפל. אפשר להוסיף את הסוכר? קדימה. סוכר לבן, סוכר חום. הסוכר חום נותן גם עסיסיות, גם טעם של טופי כזה, נכון? את שמה דמררה, את הבהיר יותר. נכון. ביצים. זה המתכון הכי קל בעולם, פשוט לפי הסדר. אני מוסיפה אחת-אחת, אבל קרין שמה את שלושתם ביחד. למה? מה זה נותן לך? אז בואי תגידי לי את, אני לא יודעת, למה תמיד כותבים? אני כאילו, יש הוראות ואני מקשיבה להוראות. כן, אז לא, אני מנסה לשבור את החוקים ורואה אם זה עובד. הנה, ראית, שברתי את החוקים פה, אבל... נכון, את משתפרת. אחת אחת זה בבצקים שצריך לעשות אימולסיה, וצריך להכניס את הנוזלים לאט לאט. כמו רבוך, כמו כשמוסיפים... רבוך לא תוספה, הכל ביחד. אני כן. אבל יותר קל ויותר יעיל. אני נגיד מנפה, אבל בסדר. אבל את הקקאו חייבים, נכון? את מסכימה. את לא מספיק זריזה פשוט, באמת. לא, אני מתחילה לאהוב את היום הזה, ממש. תקשיבי, חמודה. יכולה להישאר גם לתוכנית הבאה? אני אסביר, א', כן. מה שאני עושה עכשיו, בגלל שהוספתי את הקקאו כמו חורנית, זה אחרי שהכל אחיד, איזה חצי דקה אני מערבבת. א', גלוטן טוב לבראוניז. צריכה לעבוד. גלוטן הוא טוב לנו לבראוניז, אנחנו רוצים שזה יהיה צ'וי כזה, ולא פריך ונשבר בפה. אז חצי דקה של ערבוב עושה גם את התערובת מאוד מבריקה, גם נותנת לה... נותנת לך איך לעבור. איך את נהנית? אני בקושי נושמת פה. יאללה, בואי, בואי, אני אחליף אותה. יאללה, יאללה, רגע. זהו, ועכשיו גם לא יישארו גושים של קקאו. אוקיי. אז אוקיי, אפשר לעשות את זה בזה, יש מצב לעשות את זה גם ברינג כזה, אבל אז אנחנו נצטרך לעטוף אותו עם נייר כסף ועליו נייר פייה, ולהדק את השוליים, ולהכין את זה על תבנית, לא לנסות להרים את זה ככה. חייבת להיות תבנית מתחת, אחרת... אבל ככה קונדיטורים מקצועיים עובדים. אנחנו עופות בבית, אנחנו בבית שלי. אז אנחנו עם התבנית היפה שאת הבאת. אז האמת שאני אוהבת את הנייר האפייה הזה, כי אני יכולה לחתוך בול בגודל ולא מתבזבז לי. אני רוצה לעשות בעצם לא אחד, לא נייר אחד. האמת? שאת עושה על עצמך חיים קלים, את חושבת קדימה, ואני אוהבת את זה. ואני גם חושבת תמיד על הצילום. אני רוצה שיהיה לי כאילו הכי קל בעולם, הכי נוח. כי נגיד אם אני מצלמת כזה דבר, אז אני חותכת פרוסות יפות ומצלמת, אבל את צריכה את כל השלבים. מה שאכפת לי זה הצילום. ועוד דבר, אני אפילו הייתי בבית ממליצה לשמן. את הנייר? למה בבית? יאללה, בואי. למה רק בבית? נכון. עליי? פעמיים. פעם ראשונה על זה. זה מדביק את הנייר הראשון לתבנית. זה מדביק את הנייר השני, וזה משמן בשביל הבראוניז כבר. אפילו לא חייבים, אבל נגיד אפשר. אבל שני אלה זה כאילו... את הידיים, אז אני אעשה... יום. מעולה. זה דווקא אני לא מחרטטת. אני שונאת שמשאירים בקערה, שלא מגרדים הכל, הכל, הכל. תראי איזה יפה זה. ניתח, זה מהמם. מהמם. וואו, זה מהמם. תחשק לאכול. אז עכשיו לחלק האומנותי. עכשיו גם מלכלכים את הידיים. אז עכשיו אני כזה עושה מין חתיכות כאלה. כן. פשוט מפזרת בכיף. אפשר גם להשאיר קצת חורים,
כאילו, שאז בתנור, הבראוניז קצת מציץ, ובסוף את זוכרת שגם שמרנו אגוזים. כן, נכון. אז אפשר עוד שוקולד. כיף. מהמם. וואו, הכי מושחת שלך, אני מפזרת את האגוזים שנשארו, ואנחנו הולכות לתנור. חצי שעה של אפייה ועוד חצי שעה של קירור. עוד שעה. אז זה על חום עליון תחתון, יש פה גם טורבו, אפשר לבחור איך. נכון, זה לא ממש משנה. לא, ממש לא קראתי. יותר עניין של נוחות. נראה לך שאני מחכה עכשיו שעה, הבנתי שפינקת אותי ו... נראה לך שלא הכנתי לך. יש, אז הנה, זה מציץ עלינו כבר מפה. עכשיו אני מבינה למה התעקשת על הריפוד של הנייר אפייה, כי זה באמת נשלף. תרימי אותו איך שזה. ממש, ככה, אוקיי. מושלם. יוצא. את רוצה לחתוך? לא, לא, אני אחתוך לא סימטרי, ואז את תהרגי אותי, את תחתכי. אני רק מקלפת את זה. אז אם רוצים שזה יהיה סימטרי ויפה, אז אפשר להתחיל מהחצי, ואז עוד פעם. נחתך כל כך יפה, לא, אמת. לא, עם הלק האדום זה למות. גם זה חשבת על צילומים? אני חייבת להגיד לך שברור שכן. גם בעיניי יש משהו בלק אדום שהוא תמיד כזה פוטוגני ויפה כן. כזה. ואני תמיד מנסה מוסיף צבע לי... לתמונה. כן. נכון, זהו, מבחינת קונדיטורים... כאילו, תהיה מקצועית, שיהיה נקי, ויהיה אסתטי וזהו. נכון. שיסתכלו על העוגה, לא על האצבעות שלי. תחשב, הכי יפים. יואו, איך זה נראה מבפנים, כן, אתם לא מבינים. כמה זה עסיסי ומשוגע, רואים. טוב, כן. מותר לי טוב? חובה. לאכול, כאילו, לא לטעום. ברור, אני גם. וואי. טעים? וואי, וואי. זה נימוח מלמטה, וזה קרנצ'י כזה מלמעלה, וזה טעים, והפה שלי מלא, ואני לא יכולה לדבר יותר. וואו!